להגשים חלום אחד ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא עוצמים את עיניהם. לשירלי שמואלי היה חלום להקים בזאר למען ילדים חולי סרטן. חודשיים לאחר הבזאר הראשון הכריעה המחלה את שירלי, אך החלום לא עבד. 7 שנים אחרי כן באנו לבקר בקיבוץ גינוסר ולהתחקות אחרי הילדה המיוחדת הזו. שירלי היא הייתה כבר חולה מאוד ממחלת הסרטן. היא אמרה, אני רוצה לתת משהו, לא רק לקבל, ואז היא החליטה לעשות בזאר. הבית ספר ארגן את הבזאר הזה ביחד איתנו ועם עמותה גדולים מהחיים. כדי להגשים חלום אחד ישן, יש צורך במיליון חולמים שלא אוטמים את אוזניהם. מה יצא בסוף מהכסף שיאספו? טיסה לאורלנדו לילדים חולי סרטן. את כבר היית שם? כן. המאמץ כדאי? כן. שירלי יזמה את הבזאר במטרה לגייס כספים למימון טיול החלומות של עמותת גדולים מהחיים. לפני מותה יצאה עם העמותה לטיול בארצות הברית. בעקבות החוויות הגדולות משם הרגישה שהיא חייבת להחזיר ולו במעט. גם היום האירוע המיוחד הזה נמשך וגדל משנה לשנה. פעם ראשונה עשינו את הבזאר, היא מביאה מהבית שלה את כל הדברים הכי חשובים לה, הכי יקרים לה, רולר בלייד שהיא כבר לא יכלה לנסוע עליו, ובובות שהיא עשתה מחמר, והחליטה שהיא עושה את הבזאר. כמובן מי יכול להקים את זה, היא החליטה שרק בית ספר. היית מאמינה שבית הספר שלך מסוגל לארגן אירוע כזה? כן. כן? כי כל המורים הנפלאים שיש פה, בטח שזה יכול להיות. זה בתור צבא שלה, תשמע, זה השאירה לנו את זה. השאירה לנו את זה ככה, שאנחנו נמשיך את מה שהיא רצתה כל כך. כל האזור כולו ביום אחד סביב הנושא הזה. כולם תורמים. תורמים פירות ותורמים עוגות ותורמים מילקי ותורמים קפה ותורמים אוכל. תסתובבו פה ותראו את השפע האדיר הזה. פשוט לקיים את הצבא של הילדה הגדולה מהחיים הזאת שהיא הייתה. היא פשוט הייתה גדולה מהחיים. זה לצד זה חגגו ילדים חולי סרטן, בני משפחה ואורחים מרחבי האזור ורכשו מוצרים. את ההכנסות מהבזאר יעבירו למחלקה האונקולוגית ברמב"ם ולמימון טיסת החלומות באורלנדו. חלום של ילדה אחת מגלגל את כולנו בעצם. אי אפשר להפסיק עם זה. זה לא קל, זה בכלל לא קל. אבל היא נותנת לנו כוח להמשיך לעשות, כי בסוף הערב אנחנו רואים כל כך הרבה אושר פה וכל כך הרבה חיים, כי בעצם אנחנו רוצים לתרום חיים ולא את הצד השני. אז בשביל זה אנחנו עושים את זה.